שיש לנו חלק בזה, במיוחד ששיתפתם אותנו ברגע מאוד מאוד מרגש ואנושי. יש לנו המון רגעים שמאוד מתוחים בעבודה, ופתאום איזה רגע שעובר כזה וזורק מבחינה אנושית. מרגש, מאוד מרגש. שמחים שנפלנו על זוג מקסים כמוכם, וגם תודה רבה לכם ש... תודה לכם, אתם המצילים האמיתיים. שמחים, נראה לי אתם אפשרתם את המקום הזה של לנגן בסבבה, בנחת. פחדתי לראות. הכל התחיל משיחה מאוד פשוטה, שראיתי את אלחנן מרים לאמבולנס קייס גדול של גיטרה, ושאלתי אותו אם אפשר לבדוק אותה. אז הוא חשב את אשתי לבדוק, אמרתי לו את הגיטרה. והתחלנו לצחוק, ומפה כל הסיפור התחיל. וזהו, אנחנו מודים לכם, במיוחד לחמודה הזו. והזדמנות להודות לכל מד"א על כל המסירות שלכם, באמת אין דברים כאלה. תודה רבה למד"א וכל השירים. כן, תודה לכם.